אני מבקש להזמין את כבוד ראש העיר, מר משה ליאון. אני לא אשכח את השמות. אז קודם כל, נתן שרנסקי ידידי, אני חייב לומר לכם משהו, יש אנשים שלא משנה איפה אני לא נמצא, אני לא עומד בפניהם, ואני באותו רגע ישר מכבד אותם מאוד מאוד מאוד. ביניהם זה נתן היקר, נתן שרנסקי, שאני מכיר אותך כבר הרבה שנים, 20 שנה, יותר מהזמן שישבת בזה, אבל... אבל אתה מבחינתי, שתבין, אתה, כשאני רואה אותך, אתה כוכב הצעירות שלי. אנחנו ליווינו אותך כל הזמן, ובשבילי לשבת לידך, שאני ראש עיריית ירושלים, ואתה יושב ראש המסלול, זה כמו איזה סרט כזה שלא דמיינו, אני לא דמיינתי, ובטח גם אתה, אני בטוח שלא דמיינת. וכשיושבו איתך כמה עשירי ציון ביחד במקום הזה, אני הייתי מת לחשוב מה אתם חושבים, מה עובר לכם בראש כרגע, ואני מקווה שהדבר החשוב ביותר, מה שעובר לכם בראש, שאתם רואים הרבה נחת. ובסופו של דבר, הזמן שאתם בזבזתם, ובזבזתם הרבה מאוד זמן בכלא, למען לעלות לארץ ישראל, אני בטוח שהיום אתם מרגישים ומבינים כמה זה היה שווה, וכי זה באמת, זה עשור לבזבז מהחיים. אז זה הרבה מאוד, אז תדעו לכם דבר אחד, אני באופן אישי, אני בטוח שכל תושבי ירושלים מעריכים אתכם מאוד לנצח. ותודה רבה לכם, בטוחה שלכם. סגנית מנכ"ל העירייה, אריאלה רג'ואן, היא ראש מינהל תרבות, ספורט ופנאי. מר ברוורמן, יורם ברוורמן, מנהל אגף תרבות. חברי יקר בועז, אחראי על הספריות במשרד התרבות, שעובד איתנו לאורך כל הדרך ביחד. אנחנו מקימים ממקום למקום ספרייה, ובכל זאת הספרייה הזאת היא משהו מיוחד. תודה רבה לך על כל מה שאתה עושה. פיני גלינקביץ', מנהל הרשות לקליטה ועלייה בעיריית ירושלים. קטיה טוב, מנהלת מרחב ירושלים, משרד הקליטה. וכמובן מרינה, חברת המועצה לשעבר, שנמצאת איתנו כאן. אני שמח ונרגש לעמוד כאן לפניכם ולהיות בטקס חניכת הספרייה הגדולה בעולם מחוץ לרוסיה, ספרים ברוסית. וכמובן שזה גם ברור למה היא הגדולה בעולם, משום שהעולים החדשים לרוסיה, העלייה הגדולה והאיכותית הזאת שהייתה מרוסיה, היא הייתה למעשה עם הספר. אין ספק שאתם, כשהייתם ברוסיה וגם הבאתם את זה איתכם, תרבות קריאת ספרים הייתה מאוד חשובה בעיניכם, והייתה ממש חלק בלתי נפרד מכם. עכשיו, מטבע הדברים, אני בטוח שמה שעשיתם, כשעליתם לארץ, חלק גדול מהמזוודות שלכם היו מלאות בספרים. וגם אחר כך, לאחר מכן, כאן, בארץ, אתם המשכתם עם צבירת ספרים, ומה שעושה יהודי חכם, במקום לזרוק את הספרים ליד פח הזבל, הרבה פעמים אני רואה, וזה כואב לי הלב, כשאני רואה את הספרים האלה, אתם פשוט הבאתם את הספרים, תרמתם אותם, יש פה תרומות של ממש יהודים שהלכו לעולמם והביאו לפה את הספרים שלהם, ואין ספק שמה שקרה, שנוצר לנו פה, אוצר שלם של ספרים, שמה שאנחנו צריכים לדאוג זה כדי שהנוער והדורות הבאים יקראו את הספרים האלה ויבינו איזה חוכמה יש בספרים האלה, אין לי בכלל ספק. האינטליגנציה הידועה של העלייה מרוסיה היא ידועה לכולם, ואין ספק שחלק מהאינטליגנציה נובעת מהספרים הרבים והחשובים כל כך שיש פה בספרייה. אני מקווה שהמקום הזה יהפוך מעבר לנושא של ספרייה, יהפוך יותר למרכז תרבות של העולים החדשים מרוסיה כאן בירושלים. אנחנו נעשה את כל המאמץ להביא לפה אירועים, לעשות פה את זה יותר ויותר מעניין, ושבהחלט זה יהווה לכם מרכז תרבות ופנאי לכם. אז אני באמת, אני רוצה להודות לכל מי שדאג להקמת הספרייה הזאת.
בהחלט ספרייה מכובדת, במונחים ירושלמיים אנחנו מדברים פה על שטח גדול מאוד. גם האזור הוא אזור טוב לספרייה. אין לי ספק שאתם בדרך לעשות קניות, אתם יכולים לבוא לפה ולקרוא ספרים. בדרך לקרוא ספר, עושים קניות. חברים, אני גאה בכם, אני אוהב אתכם. כמו שאמר נתן, אני מלווה את העלייה הרוסית כבר עשרות שנים ומעריך כל דבר ודבר שעשיתם עבור מדינת ישראל, עבור ארץ ישראל, ההתפתחות, שמדברים על הייטק, טכנולוגיות. אנחנו זוכרים מה היה פה בשנות ה-90 בהתחלה, כשדיברנו על זה כחזון, מה העלייה הרוסית הולכת לעשות את זה, ובהחלט הצלחתם בגדול, הצלחנו בגללכם בגדול, ואני מקווה שתמשיכו לתרום לכלכלת מדינת ישראל, לתרבות מדינת ישראל, ושתבינו שבסופו של דבר אומרים לכם מילה אחת, תודה רבה על הכל. שנה טובה, תהיו לכם במה. פרצת לדלת פתוחה, יש פה פעילות תרבותית, יש פה הרצאות גם של סופרים בשפה העברית, אבל הוא קלט שצריך לעשות את זה, אנחנו נחזק את זה. לפני שאנחנו עוברים לכיבוד ולכל הדברים, אני מבקש מכבוד ראש העיר, מר נתן שרנסקי, ובועז דהן הממונה על הספריות, ואריאלה וקלרה היקרה, לגשת לכיוון הספרייה ולגזור את הסרט האדום.